גיבוש קורס טייס או גיבוש סיירת מטכ״ל. מי שמכם יש לו את הצרות של השירים. צרות של השירים הם צרות, חבר'ה. הן עדיפות מצרות של מי שאין לו שום דבר, אבל החלטה שצריך להקדיש לה תשומת לב. אז הסרטון הזה מיועד למי שמכם עבר יום סיירות לגיבוש מטכ״ל. אגב, גם שייט תופס בעניין הזה. ועבר גם את המיונים לגיבוש טייס ועכשיו אתם צריכים להחליט. האם ללכת לגיבוש וללכת לגיבוש טיס שהוא קודם כל, שהוא ראשון ובעצם אם אתם עוברים את הגיבוש אתם לא יכולים אחרי זה להגיע לגיבוש מטכ"ל או שייטת ואתם תתגייסו לקורס טיס בחודש אוגוסט ומתחילים את הקורס או האם להגיע לגיבוש, לחתום ויתור על קורס טיס, על גיבוש קורס טיס ואז אתם יכולים לעשות את גיבוש מטכ"ל או שייטת עכשיו תשימו לב ואני יכול להבין אתכם טוב, כי אני הייתי בנעליים שלכם פחות או יותר. כשאני הייתי מיון, במיונים, אז אני רק שמעתי קורס אייס, אמרתי, אני לא רוצה לשמוע. אני רציתי רק צנחנים. למה? לא היה מי שיסביר לי, לא היה יוטיוב, לא היה שום... ואני חשבתי, קורס אייס זה למידה ולמידה, ולא מתאים לי. אמרתי, אני רוצה להפעיל פיזית את עצמי וללכת למשהו קרבי. שהיה מההתחלה רצים, קורס אייס, שמעתי לימודים, לא התחשק לי אחרי התיכון להמשיך ללמוד. אבל עוד פעם, זה מה שאני עשיתי, אני חתמתי ויתור במיונים, בשלונים ההרוגים משמונה עד שתיים ושחררו אותי. אבל הסיפור פה זה שאם יש לכם רצון לנסות, זה מפתה, זה מדליק אתכם. תחשבו, נגיד לא היה לכם גיבוש מטכ"ל או שייטת, בסדר? יכול להיות שאתם אפילו מאוד רוצים מטכ"ל או שייטת. אגב, אחד הבוגרים שלי שדיברתי איתו שבוע שעבר, בגלל שהלך לגיבוש טייס נמנע ממנו לעשות את השייטת והוא עד היום מצטער על זה לא משנה שעוד מעט הולך להיות מפקד טייסת קרב אוקיי? זה תמיד יושב בלב אבל חבר'ה יש המון דברים שיושבים בלב שוויתרנו עליהם ותזכרו שברגע שאתה עושה משהו אחד אתה מוותר על משהו שני אז קודם כל אם יש לכם איזשהו רצון לנסות קורס טיס זאת אומרת אתם לא שוללים את זה לגמרי זה ממש אוקיי? אם אתם הייתם במצב שלי שאני לא רציתי לשמוע מקורס טיס אז תחתמו ויתור. אבל אם יש לכם איזשהו משהו שאומר, וואלה, מגניב, מדליק אותי, הייתי רוצה לנסות, אבל אני הרבה יותר רוצה שיית או מטכ"ל, זה המקום שאני אומר לשקול וללכת על הגיבוש קורס טייס. אם אתם לא עוברים את הגיבוש, אז בכלל אין דילמה. ואז אתם הולכים לגיבוש שאליו התקבלתם ביום סערות. אם אתם עוברים את גיבוש טייס בהצלחה, אתם מתגייסים, כפי שאמרתי, בחודש אוגוסט, ואז מתחילים קורס טייס, ואתם מתגלגלים ורואים אם זה מתאים לכם, אגב זה לא רק שאתם רואים אלא מסתכלים עליכם אם ויש מיונים כמו שאתם יודעים מאוד חדים בקורס טייס, מתוך כל מי שמתחיל רק 15 כמעט 1 לעשרה מסיים קורס טייס. אז יכול להיות שגם אתם תהיו אלה שתיפלטו בשלבים הראשונים ואם כן אם אתם מודחים או תדיחו את עצמכם בשלבים הראשונים אז מיד מופשר לכם יש לכם את האפשרות לעשות את גיבוש מטכ״ל ושייטת שאליו התקבלתם ואז קחו למשל תרחיש כזה עברתם גיבוש טיס התחלתם את הקורס באוגוסט באמצע סוף אוגוסט ספטמבר הודחתם או חתמתם ויתור יש לכם את הגיבושים של מטכ״ל ושייטת בנובמבר זאת אומרת אם אתם מודחים עד נובמבר אתם יכולים לעשות את הגיבושים האלה אם אתם מודחים גם אחרי נובמבר אז יש לכם את האפשרות לעשות את זה בפסח שנה הבאה. כלומר, בכל מקרה נשמרת לכם האופציה לעשות את הגיבושים של אה, מטכ"ל או שטת, את, אם אתם מודחים בחצי שנה, שנה הראשונה של הקורס. ככה שאם אתם לא סגורים לגמרי, שאתם לא רוצים גיבוש טיס, קורס טיס, אז למה לסגור את האופציה הזאת? בסדר? עוד דבר שתדעו, אולי חלק מכם חושב על זה, רגע, אם אני אלך לקורס טיס, אני אאבד את הכושר, ואז הסיכוי שלי אחרי זה בגיבוש. אז בואו נספר לכם על כמה בוגרים שלי שהיו בקורס טייס הודחו. אני על הגיבוש האחרון, והגיעו לגיבוש מטכ"ל כשהם כמעט פיזית לא עשו שום דבר. אבל מנטלית וגיבוש מטכ"ל וגם גיבוש האתת, אבל בעיקר מטכ"ל, בודקים מאוד מאוד מי אתם כבני אדם, מי אתם, איזה אופי, איזה אישיות, איך אתם חושבים. ואז בינתיים בקורס טייס צברתם ניסיון, הפזם דופק, הפזם זה ה... לוח זמנים של הצבא, כן? יש לך, התגייסת לקורס טייס באוגוסט בנובמבר, אתה הולך לגיבוש, הודחת קצת לפני זה, צברת כמה ניסיון, כמה חודשים ניסיון של הצבא, פזם צבאי, שעוזר לך מבחינת איך אתה רואה דברים. סטטיסטית יש לחבר'ה שמודחים מקורס טייס והולכים לגיבוש מטכ"ל סיכוי די טוב לעבור, סיכוי אפילו גבוה יחסית, בסדר? אז אם אתם מוטרדים מהעניין הזה, תורידו את זה. בסוף בשורה התחתונה, אם נסכם את הסרטון הזה, ואם עדיין לא עשיתם סאבסקרייב אתם מוזמנים לעשות, אז הסרטון הזה בא לומר דבר כזה: אם אתם לא רוצים לשמוע, לא מדבר אליכם ממש ממש ממש, תחתמו ויתור על גיבוש טייס. אבל אם אתם ככה עשרה, עשרים אחוז, בטח אם אתם חמישים אחוז רוצים, אז לכו לגיבוש טיס, אם תעברו את הגיבוש, אתם מתחילים את הקורס, כפי שאמרתי, תוכלו לעשות את גיבוש הייתם איתו מטכ"ל יותר מאוחר. אגב, עוד נקודה, שגם מודחי קורס טיס, יחידה 669 מאוד אוהבת, זאת אומרת, שליש מאלה שמתקבלים לקורס טיס, ל-669 הם כאלה שהודחו מקורס טיס. בסדר, מי שמתחיל קורס טיס, אחרי זה בא לכל מקום בצבא, עם הרבה הרבה התייחסות, זאת אומרת... מאוד מעריכים כאלה שמגיעים מקורס טיס. אז בשורה התחתונה, אם אתם רוצים קצת קורס טיס, לכו על זה, תעשו אחר כך את הגיבוש. אם אתם לחלוטין לא, זה המקום לשקול לוותר. שיהיה לכם בהצלחה. מי שעדיין לא רכש את הספר, מוזמן פה להזמין אותו, כדי שיהיה לכם ידע, וידע זה כוח, זה מאוד חשוב. זה מה שאני נותן לכם פה בסרטים. בספר יש אותו במינונים גדולים. מי שלא מכיר את הספר, ספר הדרך לקרבי שכתבתי עבורכם וגם לגבי גיבוש טייס וגם לגבי גיבוש אה, מטכ"ל יש בו הרבה הרבה מידה. שיהיה לכם בהצלחה, כל טוב.